נתתי לו את המקל של הסלפי כמה פעמים בראש. באתי עם מטריה, נתתי לו בראש. התקרבתי אליו, חזרתי אחורה, לקחתי את המוט הזה, זרקתי את זה עליו. ראיתי שזה לא עוזר, אני עדיין מוצאתי את הדבר הזה, שנקרא מונשאקו. אנחנו נמצאים עם ישי מונטגומרי, האיש שרדף אחרי המחבל באמצעות הגיטרה שלו. זיהיתי מחבל שרץ כיוון עם סכין, הוא ניסה לדקור אותי כמה פעמים. הוא לא, למזלי הוא פספס, אני הייתי על הרצפה בשוק, קצת לא הבנתי מה הולך, באיזשהו שלב תפס את הגיטרה והתחלתי לקלל אותו ושמתי אותו גיטרה בתוך הראש. מונטגומרי, בית החבר של רוזוולט. גיטרה, מטריה, מוצלפי, נונצ'אקו, ועכשיו לארסנל כלי הנשק שאנחנו יכולים לבחור כדי להגן על החיים שלנו, נוספה גיטרה. ביבי הבטיח שאם נבחר הוא יביא ביטחון, לא גרסה קוקסינלית של GTA. שלא לדבר על זה שהגיטרה נהרסה והיא עלתה עם המחבל לגן עדן ועכשיו יהיה לו ממש קל להשכיב 72 ותו לא. איזו בושה! נגן להם סטרווי טו אבן בטעות. עוד סטרווי טו היר. 60 מיליארד שקל תקציב ביטחון, יש לנו את הנשק הכי מתקדם בעולם, היסטוריה צבאית מפוארת, ובסוף אנחנו צריכים להילחם על החיים שלנו ברחוב עם גיטרה. אבל אם זה המצב, אנחנו רוצים לידינו את הלוחם הכי טוב שיש, נכון? תגידו שלום לאבי סינגולדה! חומת מגן וצוק איתן קרמת, מבצע קדש במתלה, מבצע מחפש אורנים גדול ואורנים קטן ניתן הנה בי סמואל אביב נאורים חיסול הבוג'י יד השך יסים והשומרים חטיפת השך וברין במבצע מוקד ישמדנו סטות התעופה בששת הימים סבן צור, סבן צור כבשנו את החרמון מקם גנבנו למצרים, דילים נשמדנו לסורים, דיין ודורודיש ורבים נשארו. הר הבית בידינו, הכותל הקדוש, אום רשרש ובבל וואד וגבעת התחמושת. לעיראק אין קור ואין בה מחבל ברור, צפוק לו את הגיטרה שלך בראש. ובוגי ובנט ומי וסמוטריץ ושטיינץ וקאנץ רוצים שכחים לספר ולכתוש ולכלוש ולכבוש אז אם גם מחבל קח את הגיבסון קח את הפנדר צוק לו גיטר עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, נחזור עם אלוהים ועם מירי רגב. בינתיים אתם מוזמנים להיכנס לפייסבוק שלנו ולענות על השאלון איזה כלי נגינה יהרוג אותך. הפסקה קצרה, ואנחנו חוזרים.